שלום, אני בית. בקר. בקר. שור. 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 צון. Se, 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 se. Haroe no se. Et hase al shikhmo. Se chvasim. Serizim. Sechvasim. Serizim. Zot habehema asher tochelu. Shor. Se chesavim vse rizim. Lo tizbach le Yahweh Elohecha shor vase asher yihyevo. Mum. Lo tizbach le Yahweh Elohecha shor vase asher yihyevo mum. Kol davar ra. Ze mizbeach v'zevach olav v'ha'esh tochal et kol hazevach. ואחריכן אין בשר, כי אכלה האש את הכל. זאת עולה. איה הסה. אברהם ויצחק בנו עולים אל ההר. ויומר יצחק אל אברהם אביו, ויומר אבי, ויומר הנה נבני, ויומר הנה האש והעצים ואיה. הסל עולה. מה עשה יצחק? שאל לאביו למור, איה הסל עולה? מה ענה אברהם? כה אמר אברהם. ויומר אברהם, אלוהים יראה לו הסה לעולה בני. ויקרא אברהם שם המקום ההוא, יהוה יראה. כלב, השלום לך? שלום לי. נתן, השלום לך? שלום לי. יפה, דבורה, השלום לך? שלום לי. השלום לך, רבקה? שלום. השלום לך, יעל? שלום. השלום לכם? שלום לנו. מה עשיתי? שאלתי לנערים,
לשלום. ויענו אותי למור שלום לנו. ויאמר להם, הידעתם את לבן בן נחור? ויאמרו, ידענו. ויאמר להם, השלום לו? מה עשה יעקב? שאל לשלום לבן. שאל לשלום לבן. בית, שבי תחת העץ. בית, קומי. מה עשה אברהם? ציווה. אברהם ציווה. את בית. אברהם ציווה את בית. ותעש בית. כאשר ציווה אותה אברהם. קום. מה עשיתי? ציוויתי את אברהם. ויעש אברהם. כאשר ציוויתי. אסתר, רדי. שובי. אסתר עשתה ככל אשר ציוויתי אותה. אסתר עשתה ככל אשר ציוויתי אותה. קטל ציווה ויקטול. ויצב. יקטול יצווה. שבי תחת העץ. אברהם ציווה אותי למור שבי. ואז כן, כאשר ציווה אותי. בית קומי. ויצב אותי שנית למור קומי. ואז כן, כאשר ציווה אותי. ואקום. ויאמר יהוה אליו. זאת בריתי ביני וביניכם ובין זרעך אחריך. הימול לכם כל זכר. הימול? הימול מהפועל. מל. קם ויקום. נס וינוס. מל. ויאמול. שלום.